רציתי לשאול אם זה הייתה בעיה בכשרות כבר 30-40 שנה, למה אף אחד לא דיבר ולמה... אני אגיד לכם מה הבעיה. בעיות בכשרות תמיד היו לא מהיום, מאז שהתחילה השחיטה בכלל. חתם סופר זכר צדיק וברכה אמר שיצר הרע כבר לא צריך להחטיא כל אדם ואדם בנפרד, הוא פשוט מאוד מחטיא שלושה ביתם את כל ישראל, את השוחטים, את החזנים ואת הסופרים. מה הפירוש? אם השוחטים לא שוחטים כראוי, אם זה מבחינת הסכינים, הבדיקות, המהירות והכל, לא תחיל לפרט מחדש כל פעם הכל, יש דיסק שחילקו לכם בחינם, תשמעו. אם זה מבחינה זאת, אז הוא תפס את כולם, שכולם מטומטמים, כי זה מטמטם את הלב. והבן אדם נהיה מטומטם, אין לו חיבור לקדושה, הוא לא שואף לקדושה, לא למצוות, לא ללימוד, לא כלום. הוא לא מבין למה הוא מרגיש ריחוק, למה הוא מבין שכלית שזה הדבר הכי טוב שיש, אבל הוא לא נדבק, לא נדבק. למה לא נדבק? כי יש אוטם על הלב, יש טמטום. ממילא הוא משיג את שלו. שתיים, חזנים. אם הם לא ראויים להיות חזנים, מי שאוכל נבלות רפות הוא לא ראוי להיות חזן. ממילא הם לא מוציאים את הציבור, וגם אם הוא לא ראוי מסיבות אחרות שכתובות בסימן נון ג', ממילא החזנים האלה לא מעבירים את התפילה של הקהל למעלה. אז ממילא, שוב פעם, עם ישראל מפסיד, כי אם אנחנו נתקבלו תפילותינו, נבשע בהרבה עניינים. והשלישי זה הסופרים. כל אחד יש לו מזוזה, יש לו תפילין, ספר תורה שקוראים בו. אם הסופרים לא קשרים, לא ראויים, או שכותבים על קלף שהוא לא כראוי, או שהם בעצמם לא ראויים, בעיבוד ובכתיבה, בגלל שהם אוכלי נבלות וטרפות, ואפילו ספק אוכלי נבלות וטרפות, אז לא יוצאים מדי חובה בכל המצוות האלה. אז ממילא אין הגנה בבית, כי אין מזוזות. ואין תפילין, קרקפת זה לא מנח תפילה. בקריאת התורה, זה כאילו קורה בחומש. ממילא תפס את שלושת אלה, אומר, החתם סופר לפני מאות שנים. כבר אז. ויש עוד לפניו. זה היה תמיד. אבל אז עוד זה היה בשחיטות קטנות בודדות, שכל אמא הייתה הולכת לשוחט, והיה לו שתי עופות, שלוש עופות, הוא שוחט לה במקום, וזה הכל. לא היה תעשייתי. לא היה. אז גם לא היה מה לעבור. כאילו, מה הבעיה? לוקחים לאט, כמה זמן זה לוקח? ושלום, קחי את השלוש עופות, הולכים הביתה. היום שוחטים 1.5 מיליון ביום. איך אפשר לעמוד בכל הקריטוריונים של ההלכה? אחרת לא יהיה סחורה. ובשר בכלל לא יכול לצאת. רק 10%, במקרה הכי נדיר 20% שיכול לצאת. בכלל בקר כמו שצריך, אני מדבר מצד הבהמה שהיא חלק. לא מדבר עוד על השחיטה שהיא יכולה לפסול עוד ולהקטין את האחוזים. דוגמה, פעם אחרונה היינו, מ-35 בקר, עגלים, עגלים קטנים, כאילו, לא צריכים להיות. לא יצא כלום. אבל בדץ אחר, לקח 15 מה-35. אין לו בעיה. כי צריכים להביא לציבור, הסופרים מחכים, מה יגיד להם? אין היום, לא יצא. פעם קודמת, 135 שחטנו, יצא 3. עובדים שעות, ממתינים, בודקים, כלום. ואחרים, 40%, 60%, בלי שום בעיה, תלוי כמה צריך, כמה הזמינו. ככה יוצא. זה בעיה חמורה. עכשיו, אני לא נודע לי הדבר הזה של הסכינים רק לפני שנתיים בערך. ואז נכנסתי לעובי הקורה ובדקתי את הדברים והבאתי רבנים ושמעתי לציבור והכל וראיינתי וקלטתי ובדקתי ובחנתי והייתי ונוכחתי וזה המצב. אז פרסמתי ואז כל החזקות שהיו חזקת כשרות של כאלה שלא ידענו עליהם, בחזקה זה טוב כל זמן שאתה לא יודע, ירדה החזקה. אני אכלתי בעצמי במשך 15 שנה רק לנדה, זו הייתה השגחה הכי מפורסמת, הכי טובה. אבל מה לעשות שהיום אי אפשר לסמוך? כי אנחנו יודעים דברים שאי אפשר לסמוך כבר.
והנה אנחנו בעצמנו מנסים ומשתדלים, וגם לא מצליחים. לא, לא תמיד מצליחים. מה לעשות? לכן הבאנו טופו. טופו, סויה, שזה במקום הבשר, בריא יותר, וזול יותר, ונגיש יותר, ואפשר לשמור אותו שנתיים בלי קירור, מתי שרוצים סמים, ואם בן אדם רוצה תהיו לו איזשהו מקום, אפילו בישיבות, אלה שלא אוכלים בכלל, אלה שלא אוכלים בישיבה, יכולים לשים מנה של עצמם, יכולים לאכול זה קר, או דקה בתוך מיקרו, או בתוך מים חמים, 4 דקות. יש לך ארוחה מוכנה, בטעם שווארמה, סוצ'יין, מקסיקני, יש גם קציצות בשר עכשיו, בטעם קציצות בשר, יש ב2 קילו, יש ב-170 גרם, יש כל מיני. זה בלית ברירה, אנחנו אוכלים בעיקר דגים, שזה גם בריא, וזה גם טוב, לפעמים זה יותר זול, תלוי איזה דג. וזהו, ולא צריכים להיות על סיר הבשר, לא חייבים, אין. אבל לא אוכלים בכל מחיר. נשמעתי שהרב קניבסקי אמר אפילו לאישה יולדת אחרי חודש, שלא יקרה לה כלום אם היא לא תאכל, וגם הילדים שלו לא יאכלו, לא יקרה שום דבר, לא קורה שום דבר. יש כאלה שהם צמחוניים מרצון, אז מה, הם לא יולדות? אין להם ילדים, הילדים שלהם מתים. לא. הכל בסדר, רק מה? יש תאווה. אנשים רוצים לאכול בשר תאווה. בסדר, אם יש והוא קשר, כדאי אולי. אבל אם לא, אין מה לעשות. מה נעשה? הבנת?